נתניהו כרגע דואג לעתידו הפוליטי יותר ממה שהוא דואג לעתידם של החטופים. אני אומר דברים קשים, אבל תקשיבי, אני הקשבתי קשב רב לנאום שנשא אסמאעיל הניע לפני כמה ימים. הקשבתי, לשמחתי, אני כבר לא צריך, אני כבר עברתי את השלב שבו אני צריך להוכיח עד כמה המלחמה שלי בחמאס הייתה נחושה. אני כבר מאחורי זה. Okay. ולכן אני אומר, אני הקשבתי לדברים שלו, ואני מצטער לומר שאני מקשיב לו. כן. Okay. אני מאוד לא אוהב את מה שאני שומע. אני מאוד לא אוהב את הדרך שבה הוא רואה. איך צריך לסיים את הנושא הזה של עסקת חטופים. אבל, אני לפחות שומע בן אדם, ולהגיד לך משהו? האמנתי לו יותר ממה שאני מאמין, מאמין לנתניהו, כי הוא שם את הדברים על השולחן בצורה שבעיניי היא מכוערת. אני כמובן, הוא יישאר אויב בעיניי. אגב, הוא לא צריך להמשיך לשבת ולאכול קוויאר בקטאר. מדינה נורמלית <מדינה> מזמן כבר הייתה מחסלת <מדינה> אותו, <מדינה> אותו. אבל בסדר, אנחנו אמרנו כבר שאנחנו לא מדינה, <מדינה> נורמלית. <מדינה>